כבוד ראש המועצה, מר זידן תעביה, מנהל מחלקת חינוך מוחמד חג'אג'רה, מפקח מתאם מגזר בדואי מוסמר מוסחיף, יושב ראש ועד ההורים מוחמד תעביה, יועץ שר החינוך סאלח אסמאעיל, שלום, מנהל בית הספר עווד דבווי, מנהל החטיבה העליונה וויסקי סלמנה, מורים, אורחים, תלמידים יקרים. זכות גדולה נפלה בחלקי לייצג את רשת עמל בטקס סיום י"ב של בוגרי בית הספר הרב-תחומי בתעביה, מחזור ג'? מחזור שלישי. בית ספר זה נמצא בתהליכי פיתוח וצמיחה, ורשת עמל רואה את החשיבות שלו בקידום הנוער במגזר הבדואי בצפון. התכנסנו כאן הערב לכבודכם, תלמידים יקרים. עשיתם כברת דרך ארוכה במערכת החינוך, ואתם מציינים בהצלחה תקופה חשובה בחייכם. זאת בעזרתו של צוות המורים האיכותי של בית הספר, בראשותו של המנהל עווד, צוות מסור, מקצועי, משקיע, המחויב להצלחתכם. צוות המוביל ללמידה משמעותית, ומחנך כל נערה ונער לשאוף למימוש עצמי, כבוד הדדי ותרומה לקהילה. צוות היודע לשלב את הלימודים העיוניים עם פעילויות נוספות, ומוביל אתכם התלמידים להישגים בולטים בזכאות לתעודות הבגרות. אנו מאוד מעריכים את העובדה שלמדתם ברצינות גם בבניין המתנ"ס, שלא סיפק את כל הנדרש מבית הספר, והגעתם להצלחות למרות הקשיים.